שנים נכנס ילד לבית. וכולו בוכה. ממש, מי? ילד? ילד. אמר לאבא, מרדכי, מה קרה? למה אתה בוכה? אמר לאבא, התחשפתי לרבי, למורה בתלמוד תורה. אמר לו, התחשפת לרבי? זה לא טוב. זה לא חינוכי. בקיצור, אמר לו אבא שלו, איך אתה עושה כזה דבר? חודש אלול עכשיו. בן אדם לחברו, על אחת כמה וכמה שזה כבוד לרב. ואני מאוד מאוד כועס עליך. הילד שמע את זה, אמר לו אבא שלו, אתה לא מצדיק אותי, כל פעם אתה מצדיק את הרבנים, כל פעם אתה מצדיק את המורים, אף פעם אתה לא יכול להגיד שהם אשמים ואני צודק. פרץ את הדלת של הבית ופרח ויצא חוצה. אז אבא אמר, טוב, 2 דקות, 3 דקות, יזכר בכל סקס, יבוא. עברו 4 דקות, 5 דקות, 10 דקות, מרדכי לא חוזר. עברו 3 שעות. הגיע כבר חושך. והתקשרו מהמשטרה, הלו, שלום, זה 100? אתם מכירים את הבדיחה על 100. הספרתי לכם את זה, כן? בקיצור, מפה לשם, מביאים ניידת, מסוקים, טנקים, מטוסים, אופניים, קורקינט ממונע, בימבו, חיפושים נרחבים בכל רחבי השכונה. לא מוצאים את מרדכי. עובר יום. זה סיפור אמיתי. עובר יומיים. עובר שבוע, עובר שבועיים. אין, הילד לא מוצאים אותו. פרסמו תמונות שלו באינטרנט, בעיתון, ברדיו, פרסמו את התמונה שלו. בכל מקום. לא מוצאים את הילד. עברה שנה, רבותיי, עוברת שנה, עברו 2, חלפו להם 5 שנים. 10 שנים, מרדכי לא נמצא. ההורים לא יודעים לשבת שבעה, לא לשבת שבעה. להשקיע בחיפושים, לא להשקיע בחיפושים. נהדר, לא נהדר, מת, חי, כלום. אחרי 12 שנה, האבא, באחד מהימים שהוא יושב במפעל, יש לו מפעל של בדים, טקסטיל. ואז נכנס סוכן, בא להזמין סחורה. ואז הוא מזמין את הסחורה, מסכם, מוציא דף של הזמנה. ואז הסוכן מסתכל על התמונה של הילד שהייתה תלויה במשרד של האבא. מסתכל ומתבונן בתמונה. ואז שואל אותו, אבא, למה אתה מתבונן בתמונה יותר מדי? אמר לו הסוכן, לא יודע, אבל הפנים מוכרות לי. אמר לו, מה זאת אומרת מוכרות לך? מה הכוונה מוכרות? אמר לו, מוכרות לי הפנים, אני לא יודע אבל מאיפה מוכרות לי הפנים. תן לי לנסות להיזכר. והוא ככה יושב עם הראש ומנסה להיזכר. ואז הוא שואל את האבא, אמר לו, תגיד לי, איך קוראים לילד? אז האבא אמר לו, מרדכי. אמר לו, מרדכי. היה לו עוד שם אולי? אמר לו, כן, מרדכי ירון. אמר לו, בינגו! אמר לו, מה בינגו? חי? אמר לו, אתה יודע מי זה מרדכי ירון? אמר לו, מה? אמר לו, מרדכי ירון, הבן שלך, זה אחד מהגאונים שיש לנו בעיירה. אחד מהתלמידי חכמים המובהקים. אמר לו, אבל הוא חי? אמר לו, הוא חי! אבא, מההתרגשות, כל הכתרים שלו בחולצה עפה. מההתרגשות. הוא אמר לו, מה אתה אומר? איפה הוא? איפה זה? אמר לו, איפה? רחוק, רחוק, רחוק מאוד מפה. אמר לו, איפה? אמר לו, 10,000 קילומטר מרחק. לא מסתכלים שפעם, מאוד רחוק, לא היה מטוסים. אמר לו, איך קוראים לעיירה? אומר לו, פפלוניה. פפלוניה? מה אתה אומר? וואי, טוב. קודם כל אבא הוציא פנקס צ'קים, רשם לו 10,000 שקל על זה שהוא בישר לו את הבשורה הטובה. אמר לו, תודה רבה, תהיה בריא, וכולו מתרגש, וכולו דמעות ובכי. ההוא קיבל את הצ'ק, יוצא, נוסע ברכבת חזרה. ברכבת פוגש אותו חבר שלו, אמר לו, מה אתה מבסוט, מה קרה? אמר לו, עשיתי עכשיו 10,000 שקל. אמר לו, איך? סיפר לו. אמר לו, מה אתה אומר, יש מצב גם לעשות 10,000 שקל על ההוא? אמר לו, יש מצב, אבל אם אתה מצליח לעשות 10,000, כאילו להוציא ממנו, אתה מביא לי 5,000 שקל. אמר לו, בסדר. עברו 3 חודשים. נכנס מישהו יוצא בטלף, כן, שלום, פה זה המפעל של זה, של שירו, של הטקסטיל, כן, כנראה.
נכנס, וזה, עושה הזמנה, ויסקוזה, משי, פוליאסטר, טה. הוא אמר לו, אצלכם, תקשיב, אני גר מאוד רחוק, לכן אני רוצה שתזרז לי את הזמנה שתגיע לפני החגים. הוא אמר לו, מה זאת אומרת, אתה גר רחוק? כולם פה גרים קרוב, רחוק, אני מוציא את ההזמנה. לא, אני גר מאוד רחוק, אתה לא מכיר איפה זה. אמר לו, מה לא מכיר? אני מכיר את כל הסוכנים, את כל המקומות בעולם. אמר לו, אתה לא מכיר. זה רחוק, זה 10,000 קילומטר מפה. אמר לו, מה איפה אתה גר? אמר לו, אתה לא מכיר. אמר לו, תגיד, אתה לא מכיר, תגיד. אמר לו, אני גר בפפלוניה, בסדר? ההוא שם, פפלוניה? אתה מכיר את מרדכי ירון? אמר לו, איזה מרדכי ירון? החתן של רב העיר? אמר לו, איזה חתן? מי חתן? מי רב העיר חתן? מה? אמר לו, החתן של רב העיר. אמר לו, מה? מרדכי ירון שלי התחתן עם הבת של רב העיר? מתי? אמר לו, זה חתונה הייתה. מי לא היה בחתונה? רבנים, מקובלים, סלב, מי לא היה בחתונה? כוכבי העולם היו, כוכבים של הבית מלון, כוכבים של קיצור, כל החתונה, מי לא היה בחתונה? בקיצור, איזה חתונה, הוא מתחיל לספר לו, אמר לו, מה אתה אומר? יואו, זה התרגשות, הוא מתקשר לי, סתום, תשאלי, מרדכי ירון חתן עם בעוד של הרבה. הוא אמר לו, תשמע, קודם כל יושב פה, אני עושה סעודה. אני עושה סעודה דבר ראשון. הזמין שולחן, פתח שולחן, בלגן, תבשילים, קטן, סלטים, לחמניות, עופות ומקפצים, עפים באוויר. סיים את הסעודה, אמר לו, בוא. עכשיו מצוק של 10,000 שקל. אמר לו, על זה שבישרת לי שהבנתי להתחתן עם בת של רב העיר, קח, תהנה. הוא יוצא? טוב. אחרי כמה שעות, עוד דפיקות בדלת. טוב, אבא אומר, כן, מי? נכנס איזה אחד עם ג'ינס קרוע, 3 עגילים פה, 4 עגילים בגבה, עוד 5 עגילים על הידית של המשקף, חולצה בקושי, אתה רואה את הבד, קעקועים מפה עד לפה. אמר לו, כן, מה אתה צריך? אני סגור. אומר לו, אבא, מה סגור? אמר לו, מה אבא, למי קראת לי? הוא מסתכל אחורה, כאילו אולי יש מישהו אחר. אמר לו, אבא, אתה לא מזהה אותי? מה, מי אתה? אמר לו, אבא, אני מרדכי ירון. אמר לו, מה מרדכי ירון? זה לא אתה. מרדכי ירון בפפלוניה. תלמיד חכם, נשוי עם הבת של רב העיר. אמר לו, אבא, מה זה פפלוניה? ומה זה פפיונה? על מה אתה מדבר, אבא? אמר לו, אבא, זה לא אתה. אמר לו, אבא, זה אני, הנה, תראה, כתם לידה, צורת ירח. אתה לא זוכר? מראה לו את הכתם לידה. אבא קולט שזה מרדכי ירון. שם את הידיים ככה בראש. בראש מתחיל לבכות. אמר לו, אבא, בוא תן חיבוק, מה אתה בוכה? אז אבא מספר לו את מה שהיה עם האם שעבדו עליו, לקחו ל20,000 שקל ככה. עקצו אותו. אמר לו, אבא, 22 שנה לא ראית אותי ואתה בוכה על 20,000 שקל? בוא תן חיבוק! אמר לו, אבא, לא מרדכי ירון. אני לא בוכה על הכסף. אני בוכה על זה שאני רואה אותך בצורה הזאת. על זה אני בוכה. רבותיי, שנה שעברה בראש השנה, באנו לקדוש ברוך הוא. ואמרנו לו, ריבונו של עולם, אנחנו רוצים וילה, וולבו, ויזה, להגדיל את המרפסת, להגדיל את המדפסת, להגדיל את המסגרת. רוצים רק כסף, רוצים רק ביזנס, רוצים רק טוב. הקדוש ברוך הוא אמר כך, על העיני, על הרסי, כך. רק תיקח, רק. והקדוש ברוך הוא נתן. ואז מגיע עכשיו ראש השנה בעוד 2.5 שבועות. ואז הקדוש ברוך הוא יראה אותנו, ויתחיל לבכות. אנחנו נגיד לו, אבא, זה אבא שלנו, למה אתה בוכה? אז הוא יספר, לא, הוא יספר שהוא יגיד, לא, נתתי לכם כסף, ונתתי לכם ילדים, ונתתי לכם בריאות, ונתתי לכם עבודה, ונתתי לכם פרנסה, ונתתי לכם זה וזה. אנחנו נגיד לו, ריבונו של עולם, על זה אתה בוכה? מה זה כסף בשבילך? מה זה עבוד? אצלך זה כלום, זה נחשב כמו חול, הרי הכל שלך. אז אתה בוכה שנתת לנו? ואז יגיד הקדוש ברוך הוא, רבותיי, אני לא בוכה על זה שנתתי לכם, אני בוכה על זה שאני רואה את הבנים שלי במצב הזה. על זה אני בוכה. ורבותיי, זה אמת לאמיתה, יש בדור שלנו אנשים שמנותקים מהתורה. מנותקים. חלק זה לא באשמתם, חלק זה באשמת החינוך שהם קיבלו. ההורים שבורחים מהדבר הזה. ויש כאלו שבכוונה רוצים להתרחק מהיהדות. והקדוש ברוך הוא כואב לו על הדבר הזה. כואב לו, אבל באמת. לכם יש את הזכות. לכם שהקדוש ברוך הוא רואה אתכם בראש השנה, הוא לא בוכה. הוא שמח. כי התורה
זה הדבר שמשמח את הקדוש ברוך הוא, אומרת הגמרא, מיום שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אין לו בעולמו, אלא רק תורה. זה מה שיש לקדוש ברוך הוא.